שמעתם פעם שבשעה שלובשים את הטלית אז צריך להמתין 400, צריך ללכת 400, שמעתם פעם את הנושא? יש את המשפט שאומרים, יש את המשפט שאומרים, ומה עושים בשעה שאומרים את המשפט הזה? הולכים 400 או ממתינים 400? יש עדות, אני קראתי עדות של מזכיר, של הרבי הריאץ, שהוא פעם הציץ בבית מלון, והוא ראה אותו הולך 400. טוב. בואו נראה מה העניין. העניין הוא ככה, בשולחן ערוך כתוב, בשולחן ערוך אדמור הזה, כן? נכון הדבר להתעטף כעטיפת הישמעאלים, סימן חצי וב, בשעת ברכה, ויעמוד כך, ויעמוד כך, כדי הילוך דלת עמוד. מפורש, תעמוד כדי הילוך דלת עמוד. בסידור כתוב, ויעמוד כך מעוטף לפחות, כדי הילוך 400. תוסיף מילה. לפחות כדי הילוך 400. מה ההבדל הזה של המילה לפחות? כן, לא. מה התחדש כאן? מה נוסף כאן? עכשיו אנחנו הולכים יותר מהר. אני אומר דבר שאני אומר את זה רק כסברה. המקור של ההלכה הזאת זה השאלות ותשובות של תרומת הדשן. הוא בלשונו כותב, שיעמוד לפחות, הוא מוסיף את המילה לפחות 400 תעמוד. נראה לי ההבדל בין יעמוד 400 או לפחות 400 מהמשך דברי התרומת הדשן, שם משמע שהוא מוסיף או שילך 400, הוא מוסיף או שיעמוד 400 או שילך 400. נראה שמה שהפריע, צריך לעמוד כדי שיעור 400, אבל איך אתה יודע כמה זה שיעור 400? איך אתה יודע? אז באמת בהלכה כתוב שזה שלוש שניות. שלוש שניות. אבל משמע מהפוסקים שזה תלוי בהליכה שלך. אז אם אתה אדם רגיל, אפשר להגיד לך בקלות שלוש שניות. אבל אם כואבות לך הרגליים, או אם יש לך איזשהו מצב, איך אתה תעמוד את זה? עכשיו, הסיפור הזה שאתה סיפרת, זה סיפור נכון. שמספר אותו הרב אברהם פריז, סיפר אותו לרב טוביה בלוי. זה מופיע גם בספר אחד היה אברהם, ומופיע גם בספר של הרב בלוי. הוא עמד בתור להיכנס לרבי, ואז הוא סיפר לו שכשאני הייתי מסייע לרבי הקודם, אז אני ראיתי איך שהוא הולך, אבל הוא הדגיש שההליכה של הרבי הקודם הייתה קשה עליו, וכיוון שההליכה הייתה קשה עליו, זה לקח לו יותר זמן. אני מנסה לשער שאם האדמור הזקן כותב במפורש יעמוד, רבי הקודם לא עושה הפוך ממה שאומר אדמור הזקן עושה, למה הוא הלך? אף אחד מהפוסקים לא כותב שצריך ללכת, רק התרומת הדשן כותב הוא יכול לעמוד או ללכת, מה שירצה יעשה. אבל למה הוא הלך בפשטות? בגלל שהוא היה במצב שהוא רצה לעמוד את מידת ההליכה שלו. אז זה לא הלכה, כמו שאומרים לרבים. ההלכה היא לעמוד. וכמה זמן? שלוש שניות. אבל אם אתה נמצא במצב שאתה לא יודע כמה זמן ההליכה שלך, יש מקום שתלך כדי לעמוד את זה. זה לעניות דעתי התיווך בעניין הזה. טוב, אני...